מצאנו את החותם הכי יפה מתקופת בית ראשון שנמצא בירושלים הקדומה עד היום. חותם אבן נדיר מימי הבית הראשון, ועליו דמות בעלת כנפיים ושם בכתב עברי קדום. התחפורת שלנו התחילה ישבה וסיננה חומר שהוצאנו באותו יום מהחפירה, ופתאום היא צעקה לי, מצאתי טבעת, מצאתי טבעת. חוקרים של רשות העתיקות מצאו בעיר דוד טבעת זהב משובצת, אבן חן אדומה מלפני 2,300 שנה. כבר 150 שנה שארכיאולוגים מחפשים את קו הביצור הצפוני של ירושלים. ייתכן ופתרנו סוף סוף את החידה הזאת. ארכיאולוגים גילו בחפירות בעיר דוד תעלה ארוכה ועמוקה מתקופת בית ראשון, שנועדה כפי הנראה להגן על בית המקדש וארמון המלך. החפירה של רשות עתיקות בעיר דוד גילתה תעלת ניקוז ובתוכה כלים, חרבות, נרות, אבל גם שריות של אוכל. במקום הזה אנחנו מוצאים ממצאים שמספרים לנו את הסיפור של העם שלנו לפני 2,000 שנה. 103 FM. 13 שנה חששתי שכבר לעולם לא תמצאו את זה, וכבר הייתי מיואש לגמרי, רק שאריה תמיד אמר לי, הם ימצאו. מצאתם. המחקר הזה מאוד מאוד מרגש. הצלחנו להתחבר פה ביחד קבוצה של חוקרים וחוקרות ולפרסם משהו שיצוטט דורות קדימה. מחקר חדש של רשות העתיקות, אוניברסיטת תל אביב ומכון ויצמן הצליח לתאריך במדויק את המבנים והחומות שנבנו בירושלים בתקופת בית ראשון.